שלום לכולם, והיום אני משחק פורטנייט כמו שביקשתם. עשיתי כן, עשיתי סקר ביוטיוב ואמרתם שאתם מעדיפים שאני אשחק פורטנייט, אז הנה זה קורה, ותודה רבה לכם שהגענו אשכרה ל-5500 צפיות. אני כאילו וואו, זה מטורף. אז יאללה, בואו נשחק. אני לא יודע מה איתכם, אני תמיד או נוחת באזור ספציפי שם בסיטי, או שאני תמיד נוחת פה במרפסת השנייה. אני תמיד נוחת. עכשיו אני נגיד נוחת פה כי יש פה שוטגן ויש פה בן אדם. איך הוא לא מת? שמוכן להסביר לי איך הוא לא מת? כי עכשיו הוא מת. זה לא כזה טוב. אוקיי, ניקח את זה בינתיים. נעיף. נשים את זה פה. צ'ין. יופי. לא נכנסתי אפילו עדיין. אני כאילו תמיד נוחת פה בדרך כלל. הנה רואים. הייתי צריך SMG. יש פה SMG. גם מדי פעם יש פה תיבה את אם אני אשאר עם ה-SMG הזה. ותמיד גם יש פה קרבות. אומר לכם מה טוב, אם אתם רוצים להשתפר במוד הזה זה יכול להיות טוב, אבל אם אתם מנסים להשתפר בבניות אז זה לא המוד שלכם. רגע, זה גנב כי... מה? למה הכוונת של זה ככה? זה היה מוזר. באמת? אני הרגתי אותו? אוי, גונבים לי פה את הקילים. נראה לך שאתה הולך להרוג אותי? תסתכלו מה יש לי. הייתי אומר שזה בין הנשקים הטובים שיש, כי תכף אני אנסה פה להרוג אנשים ותבינו על מה אני מדבר. מיניגן הזה מטורף, ותבינו כמעט ולא פספסתי. אבל הדבר היחיד שהייתי אומר בזה שהוא לא כזה מיניגן, שצריך להטעין כדורים. זה לא מיניגן, כאילו. בשביל זה מוריד אחד, אז זה לא כזה. נו, איפה. נלך להרוס את החצרה. נו, פגעתי בו. נו, מת. לא יש כזה, אוקיי. יאללה, בואו נמשיך. מה הסיכויים שאני מקבל את השוטגן אקזוטיק הכי טוב שאני אוהב? כאילו, שאני הכי טוב איתו. שלום. אוקיי, אתה מטורף. אוקיי, בואו נעשה עוד משחק. זה קצת היה קשה. במיוחד זה איכשהו רשש אותי. הייתי צריך לעשות לו שוטגן. וחברים, זה דרך מצוינת להגיד לכם שבבקשה תשימו עוקב, זה ממש עוזר לי. אנחנו כאילו בכמות צפיות מטורפות, אבל עוקבים אנחנו לא וואו. ואם יש לכם שאלות או אתם רוצים שאני אעלה סרטון מיוחד ספציפי, איך להוריד משהו, איך לעשות משהו, שאני משחק משהו, תכתבו בתגובות. וזהו, ובואו נחכה שנמצא לנו משחק. וחייבים אני ממש צריך אתכם, אני צריך לבקר אתכם, כי אני לא יודע... וואו, מגיע לו. אוקיי, אני לא יודע איזה סרטונים אתם רוצים שאני אעלה, כאילו... אני בינתיים מעלה מה שבא לי, אבל אתם לא כותבים לי בתגובות איזה סרטונים אתם רוצים שאני אעשה. אמנם עכשיו הייתה קצת בעיה בתגובות, תעשינו תוכן משהו. צריך לסדר שם משהו, בסרטון הזה זה כאילו כבר צריך לעבוד. אני מאמין שאני צריך לסדר את זה. ותכתבו בתגובות איזה סרטון אתם רוצים שאני אעלה. כי אני מעלה למשל לפי דעתי. אבל אני לא באמת יודע מה אתם רוצים. מעניין אותי מה אתם רוצים. שקרה. מה הסיכויים? אוקיי.
יודעים מה? נגוון קצת, גם אתמול כל הזמן חבר שלי, עכשיו אני לוחת בסיטי במקום הקבוע שלי. FPS עדיין 200. יופי. אם מישהו דרך אגב מתלבט איזה מחשב, כאילו איך הוא יבחר את המחשב שלו וכל זה, ומה צריך במחשב, מה כדאי לו לבחור, אז אני מבין בדברים האלה ואני יכול לעזור לכם אם אתם רוצים. דרך אגב, במקום שאני עכשיו בו נמצא, תמיד יש את התיבה הזאת. תמיד. באמת. תקפו שנייה, אני רגע צריך לעשות משהו. האם אתה? מה זה? אני רואה הרבה מאוד לוזר. לא מאמין שהוא ברח. לא. חכו שנייה, אני צריך רגע לעשות משהו, זה ייקח דקה. שנייה רגע, עם AFK. אוקיי. מי אתה? הנה. לא, הרגתי לך כבר. מת. כן, הנה, עכשיו הרגתי. עוד אחד? יש מספיק הון לכולם, אל תדאגו. בוא'נה, זה נשק טוב. אבל אני תמיד... אם אני אקח אותו בתור SMG. בוא'נה, אי אפשר. שים את המיוחד פה. יאללה. יש פה אנשים. נשים. הנה, שם. מה זה היה? בואו נתין. יש פה מישהו. שלום, בן אדם. אני לא עושה לך טיקט. מה הוא מתערב? אוקיי חברים, תודה רבה. וואו. תודה רבה שצפיתם. זה היה סרטון להיום, אני מזכיר לכם לעקוב. אני יודע שאני חופר על זה, אבל זה ממש חשוב לי, אני אנסה פחות לחפור על זה. תכתבו בתגובות איזה סרטון אתם רוצים שאני אעלה, גם ממש חשוב לי. וביי, ונתראה בסרטון הבא. ביי.